קודם כל אני חייבת התנצלות קטנה, לא הספקתי להודיע ש...
כל מה שאנחנו נתכנן ונתקבל באישורים בצורה דמוקרטית ועשי ההחלטות הקיימות. אנחנו לא יכולים להמתין כי לא יכולים לחיות בלי תוכנית משק ובלי תוכנית החזקת אדם. בינתיים הדברים מתרחשים, מתנהלים, אנחנו אוכלים, מתלבשים, עובדים בענפים, אבל אין תוכנית משק ואין תוכנית החזקת אדם. ועוד מעט אלי יסביר רק דף אחד מתוך תוכנית המשק, הדף של רווח והפסד, ואז נבין כולנו מדוע התוכנית חוזרת לשיפוצים לענפים, מכיוון שאנחנו לא יכולים לקבל תוכנית גירעונית ראש. אחרי כן, לא יסביר את מצבנו הפיננסי כרגע, ואחרי זה נקים ונדון על הקמת הפורום, נקים במידה ונאשר את זה, הפורום הכלכלי לתכנון ושיפוץ עבודה, ואם יהיה זמן ונרצה להיכנס לדיון על מצבנו הפיננסי, להצעות לוועדות, לוועדת התכנון ולמזכירות וכולי, אנחנו ניכנס לדיון. חשוב לנו שיהיה בסדר הזה כדי שאם הפורום יקום, הוא יקום השבוע, ובשבוע הבא הפורום יוכל להתיישב, כי יהודה חוזר בשבוע הבא מחוץ לארץ, מאוד מעוניין שהפורום יוקם, במידה ואנחנו רוצים שהוא יהיה הדירקטור, וכשנביא על הסעיף הזה אני אסביר מדוע אני אישית לקחתי לעצמי את האחריות לפנות אליו בבקשה הזה. אלי, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. אני, כמו שקרה אמרה, אני לא הולך להציג את כל תוכנית המשק, אלא רק את בעצם את הדף שהוא מרכז כל ההכנסות וכל ההוצאות של המשק לדוח אחד, שהוא נקרא דוח רווח והפסד. בדוח הזה ישנם כמובן את כל ההכנסות מהפעילות המשקית, אם זה בענפים החקלאים, אם זה במפעל, אם זה בעבודת חוץ וכל מיני הכנסות אחרות. מצד שני, הוא מציג את ההוצאות של המשק בהתאם לענפים ולפעילויות. לאחר מכן מציג מהו העודף שכל פעילות משאירה. לאחר מכן יש לנו את הנושא הזה של החזקת אדם שמהווה סכום נכבד. ישנם השקעות, ישנו מימון, ובדוח הזה ההתייחסות לנושא של מימון, שיהיה ברור לכל החברים שפה יש הוצאות מימון שמתייחסות רק לריבית שאנחנו משלמים בעיקר לשני גופים, זה הבנקים, וגם זה לא לכל הבנקים, בעיקר לבנק לאומי. ודוב, בנושא הזה של הוצאות מימון הוא יותר יפרט. והגוף השני זה משקי הנגב, שאיתו אנחנו רוכשים את כל התשומות. לאחר מכן יש לנו נושא הזה של הפחת. הפחת אני לא הכנסתי אותו, אחר כך אני אתייחס אליו. מה המשמעות שלו, ואז יש לנו תמונה שבעצם מציגה את כל המשק במהלך כל השנה. אני חייב פה לציין שהשנה בתוכנית משק נעשתה בשיתוף של רוב הענפים ובתיאום איתם, וכאשר בדקנו את כל האפשרויות על מנת, או רוב האפשרויות על מנת לאפשר גידול בהכנסות ומצד שני הקטנה בהוצאות. דוגמה לכך בנושא הזה של גידול בהכנסות, זה הלכנו לדברים שמפלסים, אז כמה שידוע לי לא נעשו, נושא של שותפויות, והעסק הזה כבר התחיל לעבוד. אני מקווה שזה יהיה ייאבק, השנה הזאת ייאבק גם ששנה לאחר מכן נלך לשותפויות שאמורות לתת קצת יותר רווחים, הכוונה לגידולים לייצור. אנחנו גם מקטינים בנושא הזה של ההוצאות, כמו
אפשר לחסוך שם או להביא סדר גודל של כ-100,000 שקל מעבר להטבות אחרות שאנחנו מקבלים ממתמות. אז כך שניסינו בעצם לתקוף בשני הכיוונים, כאשר חלק ניכר בנושא הזה של הכנסות קשה מאוד להגדיל מהיום למחר הכנסות, בעיקר בתחום החקלאי. לצערנו הנושא הזה של צמצום המים, או יותר נכון לגבינו, עליית מחיר המים היא מעמידה בספק, והעמידה כבר בספק הרבה גידולים, ואנחנו נאלץ לרדת מכמה גידולים שבשנים האחרונות גידלנו. ובמקביל ישנם גם הרבה גידולים שבעצם לאחר בדיקה כלכלית מוצלבת גם עם ממשקים אחרים, גם על ידי משרד החקלאות, אנחנו מגיעים למסקנה שבעצם לא נשאר כלום ולכן לא נגדל, ואין היום הרבה אלטרנטיבות, למרות שגם חברים מבחוץ ציינו זאת, שקיבוץ מפרסים בהחלט יש לו הרבה אמצעי ייצור שיכול להפיק מהם, אבל המציאות היום בחקלאות היא מציאות קשה מאוד, ורק משקים יעילים מאוד יכולים להשאיר איזשהו רווח עודף משמעותי. אני אעבור מגזרים, אני לא הולך היום לציין כל ענף. לגבי המפעל, אנחנו ב-92 מתכננים פחות או יותר אותה הכנסה כמו שהייתה ב-91. אני חייב פה לציין שההכנסה הזאת היא לא בטוחה ב-100%, כאשר אנחנו מקווים שרק בסוף פברואר או בתחילת מרץ, בכל המאוחר, יהיו לנו הזמנות ביד מסודרות, כאשר רק הלקוח הגדול שלנו זה TSI, שהוא מהווה כשני שליש מההכנסות של המפעל, עדיין לא נתן לנו הזמנה ביד, וזה לקוח מאוד קשה, שבעצם גם ב-90 וגם ב-91 הוא עושה לנו תמיד, עד שקיבלנו את ההזמנה בצורה מסודרת, ויכולנו לשלוח לו סדר גודל של קונטיינר בחודש. בינתיים יש לנו רק הצהרת כוונות. ולגבי השוק המקומי, יהיה איזשהו גידול, אבל חברים צריכים לזכור שסך הכל רוב ההכנסות של המפעל, 90% לפחות, זה מיועד לייצור. לגבי המפעל, גם שם נלקחה באמת תוכנית מאוד זהירה. לצערנו שם הבעיה המרכזית להערכתי וגם להערכת גורמים מבחוץ, הבעיה המרכזית זה האנשים המקצועיים שאין לנו מספיק, או כאלה שמגיעים לאיזושהי רמה מסוימת של מקצועיות, הם קמים יום אחד ועוזבים, לא רק את המפעל, הם עוזבים את הקיבוץ, ואז מחזיר את המפעל כמה צעדים אחורה. כאשר היום, בהחלט היום יש אפשרות למפעל להשיג הרבה הזמנות, וניר, מאז שהפסיק להיות מנהל המפעל, בהחלט פועל בכיוון הזה, והוא מביא הזמנות, והבעיה המרכזית נשארת עם אותם חלקים שהוא מביא אותם למפעל, המפעל יכול לייצר אותם ולשווק אותם ללקוחות באיכות שהם דורשים, באיכות היא קריטריון מאוד נוקשה בעניין ואין פשרות. בנוסף, כתוצאה מזה שחברים יוצאים שם, אנחנו נאלצים להביא שכירים מקצועיים בתחום הזה, וזה עולה הרבה כסף, ובעצם אנחנו ישנו תהליך מאוד מדהים, להערכתי כנראה שאין דרך לפחות בשנים הקרובות מהתהליך הזה, שחלק ניכר מהעובדים במפעל יהיו שכירים, והיום הם מהווים תוך 35-12, הם קוראים לי 14 שכירים בתוך המפעל.
הסך הכל מבחינת המשק, הטווח הקצר, בשנה שנתיים, בהחלט זה מוריד לנו מהעודף שהמשק, שהמפעל מעביר למשק, כי סך הכל בהתחשבנות או בדוח של המפעל, העניין של הוצאה על עבודה עצמית, אם שנה שעברה המפעל יעביר כ1,100,000 שקל עבור העבודה של החברים, שנה הבאה הוא צפוי להעביר כרק 900,000. כאשר ה-200,000 זה בעצם הסחירים שאנחנו מביאים, ואנחנו כמובן נרצים לשלם מהם כמובן מסכורת. זה לגבי המפעל. לגבי שאר הענפים, אני חייב פה לציין, בנושא הזה של סוכנות הרהיטים ישנה בהחלט התקדמות, וזה אחד הענפים שבהחלט היה גידול מאוד משמעותי מ-89 להיום. אני מעריך שגם שנה הבאה נמשיך לגדול. אנחנו שם נצטרך להשקיע באיזושהי הרחבה על מנת להביא יותר מוצרים ולהגדיל את המחירות. בסך הכל, למרות שחודשיים בתחילת השנה הייתה מלחמה והמחירות ירדו, אבל בסך הכל בחודשים לאחר מכן הסוכנות הגדילה את המחירות, בסך הכל היא עמדה בהחלט בתוכנית. עכשיו אני אתרכז בנושא הזה של העודף. בסך הכל מכלל הפעילות של המשק עומד היום, אני אומר, אני חייב לציין עוד פעם שהתוכנית הזאת היא מאוד זהירה. יש בעיה קשה מאוד בהערכות מה יהיו המחירים הצפויים של למשל תוצרת החקלאית, או גם הנושא הזה של למשל שער הדולר הוא מאוד משמעותי במפעל, ואני מתבסס על כל אופן התוכנית על איזשהו הערכות, התייעצויות עם זה ועדת המשק של התק"ם, עם זה משרד החקלאות, וכל שינוי קטן במחיר הוא באמת משפיע בצורה משמעותית על העודף. הסך הכל העודף שהמשק ב-92 אמור להיות כ5 מיליון, אני מדבר מספרים עגולים, 5,400,000 שקל. כאשר אם מהעודף הזה בעצם המשק אמור לחסות את החזקת הדם. אני נחתי שאם אנחנו נהיה באותה רמה של החזקת הדם כפי שהיינו ב-91, שהייתה בסדר גודל של 4,656,000 שקל, ואולי לפני זה אני חייב לציין שהעניין הזה שאיך גמרנו ב-91 הוא לא סופי, הייתי אומר שהוא ברמת דיוק של 95-96%, משהו כזה. כי בעצם רק בעוד חודש יהיה לנו כל הנתונים הסופיים, ואז נוכל לדעת בוודאות. אבל כמובן לא יכולים לחכות בגלל ה5% האלה לעכב את כל התוכנית נשק. אז אני אומר שאם אנחנו מניחים שבהחזקת הדם אנחנו נשמור על אותה רמה, ובהחזקת הדם אני חייב לציין שמוכנס פה גם נושא של דמי עזיבה שמהווים סכום נכבד, היה כ400,000 ומשהו שקל ב-91, ולגבי 92 אנחנו מעריכים שיהיה כ300,000. אז אנחנו בעצם נשארים עם עודף למימון והשקעות סך הכל בסדר גודל של 620,000 שקל. כאשר היום בתוכנית השקעות, ואני קראתי לזה תוכנית ביקושים להשקעות, ענפים הגישו תוכנית בסדר גודל של 880,000 שקל. ובעצם יוצא מכך שהיתרה שנשארת למשק כדי לחסות את כל ההוצאות מימון שלו, ואני מדבר פה הוצאות מימון, זה רק על הריבית, אני לא מדבר בכלל על הקרן, אנחנו לא משלמים לקרן כלום. אני גם לא יודע, עדיין התוכנית ההבראה או ההסדר, עדיין הוא לא מופעל במלואו,
המשק לא נקבע מהו סכום המחיקה מהחוב, וגם לא נקבע מה סכום הפריסה. ואנחנו בינתיים בעיקר משלמים רק בעצם רק לבנק אחד, בעיקר, אני אומר, לבנק לאומי. אז אנחנו מדברים על הוצאה של הוצאת מימון בסדר גודל של 1.5 מיליון שקל. כך שבעצם המשק יישאר בגירעון בסוף השנה של 1.8 מיליון שקל. ובמצב כזה בלתי אפשרי לעבוד. ודוב עוד יציין באיזה בעיות היום בעצם אנחנו בעלי התפקידים, ובעיקר הייתי אומר דוב, נאלץ להתמודד. פשוט סיבות, מצבים בלתי אפשריים. אני חושב אף אדם שאחראי לאיזושהי מערכת יכול לפעול במצב שאנחנו כל יום המצב הולך ופשוט ומסתבר. עכשיו, מה בעצם הדיון, וכלל אולי יותר מוכן תפרט, כתוצאה מהמצב הזה שנכנסנו, הבנו שאנחנו חייבים, ופה בהתייעצות עם החברים מהתק"ם, היה ברור שלא נוכל להמשיך לתפקד במצב כפי שהוא היום. זאת אומרת שאי אפשר להמשיך לחיות כרגיל, כאילו לא קורה שום דבר. וכאשר היום בעלי התפקידים או המערכת פשוט לא יכולה לתפקד. בפגישה איתם עם מקס ושלמה ומוטי, ומוטי נדמה לי לא היה, בן יהודה, אמרנו בעצם ביקשנו מהם שיעזרו לנו לא מבחינה כספית, כי לתנועה בעצם היום אין אפשרות לעזור, אבל רצינו בעצם שיגשו איתנו לדיון מסודר עם הבנק, עם התוכנית משק ל-92. ולמרות שבעצם יש לנו פה בעיה ואנחנו צריכים איזשהו הלוואת גישור, בעצם אם אמרנו לבצע את החזקת הדם וכל מה שאני אומר וזה מה שיהיה ב-92, אז בעצם אנחנו צריכים איזושהי הלוואת גישור לפחות בסדר גודל של כ1.5 מיליון שקל. כאשר להלוואת גישור הזה אנחנו צריכים להחזיר אותה בתקופה, הבנק רוצה לדעת מתי אנחנו מחזירים אותה ואיך אנחנו מחזירים אותה. ואנחנו להציג תוכנית שמראה איזשהו שיפור, איזשהו אור בקצה מנהרה, על מנת שסך הכל הבנק, הוא לא רוצה לשים את כספו על קרן הצבי, אלא רוצה להבטיח שאנחנו נוכל להחזיר אותה. זה מעבר כמובן לחוב הגדול שלנו, במקרה הזה זה בנק לאומי. אז בתחום הביקשו שנכין איזושהי תוכנית דו-שנתית, שמראה שאנחנו בעצם, שנוכל להראות לבנק שאנחנו נוקטים באיזה שהם אמצעים על מנת להשאיר יותר עודף. עכשיו, יש פה כמה אפשרויות על מנת להשאיר, בוא נאמר, יותר עודף או להשאיר יותר כסף על מנת שנוכל להחזיר את ההלוואה הזו. אפשר להקטין את ההשקעות בצורה משמעותית. בנושא של השקעות, אני חושב שקיבוץ מפרסים, כמו הרבה משקים, הוא הולך למצב מאוד חמור, שאנחנו בעצם לא מכסים אפילו חצי ברמת הפחת השנתית של המשק. אם הפחת השנתי, שאני מתייחס גם לפחת הצרכני והיצרני, הוא סדר גודל של 2 מיליון שקל. כאשר אמרנו, אם זה ב-91, סך הכל השקענו 720,000 שקל, שזה גם צרכני וגם יצרני, אז תבינו שזה פחות מחצי מהפחת השנתי. ובינתיים, אנחנו ממשיכים להשתמש עם אותו ציוד, וההוצאות הטיפוליות על אותו ציוד הולכות וגדלות בתור גיאומטרי. ואין ספק שהיום ישנם כמה כלים שמבחינה כלכלית יצא להעיף אותם. אין ספק. אבל כאשר אנחנו, אין לנו מקורות עצמיים לממן את ההשקעות האלה, אז יש לנו פה בעיה.
בעצם המשק הולך ובעצם שוחק את ההון העצמי שלו בצורה חמורה מאוד. ואני מעלה שב-92 אנחנו נצטרך להשקיע סדר גודל לפחות כמו ב-91. אני לא אומר יותר, אבל כי פה בתוכנית השקעות ישנם כמה כלים שיכול להיות שפשוט באמצע שנה הם יישברו ואז נצטרך הכנסת, אולי שימון מתקנת, אם יודע על מה אני מדבר, יכול להיות גם לפני זה, ואז נצטרך כמובן לקנות אותו ציוד על מנת להבטיח לפחות המשך ייצור ברמה נדרשת לפי התוכנית. כאשר ישנם השקעות, והן לא רבות לצערי, בתוכנית שאמורות להגדיל הכנסה. אבל היות ונפגשתי בתחילת דבריי שבנושא הזה של החקלאות וגם בנושא הזה של המפעל, אנחנו נמצאים באיזשהו מגבלות שהן לא כל כך תלויות בנו. אם כי אני חייב לציין פה שלגבי המפעל, אם לנו הייתה תוכנית הזמנות בסדר גודל מסוים, אנחנו מניחים שבדיון מסודר עם הבנק נוכל בהחלט לקבל מימון לאותה השקעה. אבל שוב, אנחנו נתקעים בעניין הזה של אנשים מקצועיים, ואז לא נוכל להביא הזמנות, ואנחנו נשארים באותו מצב, לפחות בטווח הקצר. עכשיו לגבי ההצעה שהמזכירות וגם ועדת משק מביאה לאישור באספה, אני הייתי מגדיר, אולי גם קלרה אחר כך תפרט כמובן, אני הייתי מגדיר שהיא בעצם תצטרך לטפל בכמה נושאים מרכזיים בשנה הזאת. היא צריכה לטפל בנושא הזה של הספירות. אני אומר, היום מצב כזה שהמשק, או בוא נאמר, אנחנו היום עומדים במצב, וככה הדברים עומדים היום, האם לשלם לספירים או לשלם לחברת חשמל. ככה הדברים עומדים היום, וזה מצב בלתי אפשרי. אנחנו השנה ב-92 מתוכננת הוצאה על שכירים של סדר גודל של 1,645,000 שקל, וזה לא לוקח בחשבון את האיש המקצועי הנוסף שכנראה נצטרך להביא למסם עקב רצונו של יואל לעזוב את המשק, ושם יש לנו בעיה. יש לנו הוצאות של שכירים בהחזקת אדם 270,000 שקל, ועבודה שכירה בחקלאות, כל ענפי עזר וכולי, מדברים על 645,000 שקל, במסע בלבד 730,000 שקל. אני מניח שלגבי הוצאה על שכירים אנחנו יכולים להקטין לפחות בסדר גודל של בין 200,000 ל-300,000 שקל, בלי הרבה מאמץ, לפחות באותם תחומים שחברים יכולים להחליף שכירים. ברור שישנם מקצועות, בעיקר במסע, ועוד מכמה מקומות, שפשוט אין אנשים, אין חברים, הם לא מתמחים באותו תחום והם לא יכולים להחליף את השכירים, אבל בחלק מהשכירים בהחלט אנחנו יכולים להחליף, ולדעתי אנחנו חייבים להחליף, פשוט אין לנו ברירה. נושא אחר שהפורום הזה או הוועדה הזאת אמור לטפל, כל מה שקשור להתייעלות במערכת השירותים. על הפורום, בסדר. זה רק על הריבית שאנחנו משלמים, זה לא מדובר על החוב של מפלסים, הוא לכמה בנקים.
לא רק לבנק לאומי. בנק לאומי הוא נדמה לי הסכום הגדול, הוא בבנק הפועלים, הם הסכומים הגדולים. אבל יש עוד בנקים שאנחנו גם, יש לנו חוב אצלם. פה אני הזכרתי, ההוצאות מימון מתייחסות רק לריבית שהמשק חייב לשלם. למשל, אם זה משקי הנגב, אנחנו נמצאים שם בחוב קבוע שנע בין מיליון שקל לשני מיליון ארבע מאות. ועל זה צריך לשלם ריבית. משקי הנגב זה לא בנק. משקי הנגב זה גוש, הוא אמור לספק לנו תשומות במחיר נמוך. אבל היות ואנחנו במצב פיננסי קשה, אז הוא מחזיק אותנו, הוא לוקח הלוואות מהבנק. על זה אנחנו צריכים לשלם ריבית. וגם בנק לאומי, אבל אולי טוב, הוא יותר יפרט בנושא הזה. אני מתאר לי שהתמונה הפחות ביותר מתחילה להתבהר אם מבחינה תכנונית אנחנו מתכננים גירעון, אין שום אפשרות שמבחינה תזרימית יקרה איזשהו נס. מה זאת אומרת שאנחנו בין הכנסות והוצאות מתוכנן שאנחנו לא מכסים את עצמנו בלי להיכנס לעניין של ההלוואות, וכאשר אלי דיבר על הלוואות הוא דיבר רק על הקטע של הריבית של המימון, הוא לא התייחס לעניין של הקרן. ויש איזושהי תכונה מוזרה שאנחנו גם צריכים למספר מוסדות לשלם קרן. כאשר אנחנו לוקחים את סך הכל ההכנסות והמספרים הם לא זהים, בגלל שמבחינה תזרימית אנחנו בחודשים הראשונים של 92 מקבלים עוד כספים ומשלמים כספים שהם קשורים ל-91, ואנחנו במשך 92 ממשיכים לקבל כספים הקשורים לתוכנית של 92, וחלק מאותם הדברים שאנחנו יצרנו ב-92 נקבל את הכספים ב-93 וגם נשלם ב-93 בהתחשב שאנחנו מקבלים אשראי, וגם ההכנסות שלנו הם בהתאם לתוכניות של אשראי. כאשר אנחנו בודקים את התזרים המזומנים שלנו, ואני עבדתי על תזרים מזומנים, כאשר אני יוצא מנקודה ראות בדברים שהם קשורים ישירות לייצור. זאת אומרת, בתזרים המזומנים שעבדנו עליו, אנחנו הריבית התפעולית לארגון, שהוא למעלה מ-400,000 שקל, והריבית שאנחנו משלמים בשביל לתפעל את הבנק, שהוא למעלה מ-120,000 שקל, נכנס בתור הוצאה שוטפת בצורה רגילה. זאת אומרת, אנחנו לא נוכל לקנות בארגון ולא נוכל לעבוד עם הבנק אם אנחנו לא משלמים את הריביות האלה, והם מדובר על 540,000 שקל. אם אנחנו לוקחים את סך הכל ההכנסות התזרימיות, לא ההכנסות של התוכנית, אנחנו רואים שסך הכל ההכנסות שלנו הם פחות מ-23 מיליון, 22 מיליון 700, וההוצאות שלנו שכוללות את ה-540,000 שקל של ריבית שהסברתי עליו, הם עוברים את ה-23.5 מיליון. זאת אומרת שאנחנו נכנסים תפעולית לגירעון של 830,000 שקל. ורק בשביל לתת לכם איזשהו תמונה, אנחנו בשמונת החודשים הראשונים של השנה חסר לנו תפעולית 2 מיליון שקל, כאשר בחודשים ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, המשק מבחינתו לא רק תפעולית רק, לא רק שמתאזן, אלא משאיר איזשהו סכום לקופה. זאת אומרת, זהו ההבדל עם ה-830,000 שקל, אבל בינתיים אנחנו חיים רק בחודשים הראשונים של השנה, זה החודש הראשון, ובחודש הראשון יש לנו גירעון די גדול מבחינה תזרימית. עכשיו, יש במערכת שלנו הלוואות
וההלוואות האלה זה הלוואות שאנחנו לקחנו בשנים הקודמות, חלק מהם לטווח ארוך, חלק מהם לטווח יותר קצר, בכל מיני תנאים, ובהתחשב שההסדר הקיבוצים עוד לא בוצע, אנחנו קיבלנו במשך השלוש שנים האחרונות מחזור על הקרן. זאת אומרת ששילמנו את ההלוואה והבנק העמיד לרשותנו הלוואה רק על הקטע של הקרן. זאת אומרת אנחנו היינו צריכים לשלם לבנק את הריבית. השנה 92 אנחנו נצטרך לשלם לבנק הלאומי, שזה הבנק היחידי שאנחנו משלמים לו. כל היתר הבנקים אנחנו לא משחקים איתם. אנחנו נצטרך לשלם לבלל 600 אלף שקל של ריביות על ההלוואות. זאת אומרת, אותם ה-540 ששמעתם קודם, מתווספים 600 אלף שקל של ריבית לבנק הלאומי שעליהם לא מקבלים מחזור, ועוד 380 אלף שקל שאנחנו מקבלים מהם הון חוזר לפרגיות, וקיבלנו אותם בשנת 91, ונחזיר אותם בשנת 92, שעליהם גם כן אנחנו לא מקבלים מחזור. יחד עם זה, יש לנו הלוואות שאנחנו מקבלים מכל מיני מוסדות בשביל לממן בחלקו השקעות. זה אותו דבר שנקרא סכר מכר, זאת אומרת, אין לנו כסף, אנחנו הולכים למוסד פיננסי, שהוא מוכן לממן את הכלי, כמו הטרקטור שאנחנו הבאנו עכשיו לשלחים. יש חברה שמימן, ואנחנו השנה נצטרך לשלם לה למעלה מ-60 אלף שקל. זאת אומרת, היא נותנת לנו את הטרקטור הזה ב-45 חודשים, אבל בהתקשב שהיא חברה פיננסית, היא לא רק מקבלת את הקרן, אלא מוסיפה לזה ריבית והוצאות וכל מיני דברים. אבל זה היה בהתקשב שלנו לא היה כספים, וכך הלכנו בכל מיני דברים. תיקחו בחשבון שחלק מהכלי רכב, חלק הגדול של הכלי רכב שישנם בבית, נקנו בצורה של סכר מכר, באופן מיוחד בחמש שנים, ואז כל שנה אנחנו צריכים להחזיר לאותם המוסדות את הכסף, ועל זה אין מחזור ואין חידוש של אותם ההלוואות. וכל הדבר הזה מגיע ל2,400,000 שקל. זאת אומרת, אם אתם זוכרים שהיה חסר לנו 800 אלף שקל בשביל להתאזן מבחינה טיפולית, וחסר לנו עוד 2,400,000 שקל בשביל לשלם לאלו שאנחנו משלמים או חייבים לשלם. זאת אומרת שהתוכנית שנעשה כאן מראה על חוסר פיננסי של 3,200,000 שקל. אתם מבינים שבמערכת כזאת בלתי אפשרי לעבוד. במוטה לפניי ואני המשכתי, עשינו את הכל בשביל לפחות לאפשר למשק לטפל בצורה פחות ביותר רגילה, אבל כנראה שהמקורות והמקומות איפה שאנחנו יכולנו לגשת ולבקש עזרה, וכל העזרה הייתה בדרך כלל בעזרה לטווח קצר, 4 חודשים, 3 חודשים, חוץ מהלוואה גדולה שקיבלנו על עוצמה ל5 שנים, וכל הדברים האלה אנחנו צריכים להחזיר אותם, וקיבלנו אותם ממוסדות הקשורים איתנו ומכל מיני פריסות. זה מכניס את המערכת כולה לאילוצים קשים ביותר. ובהתחשב שבדרך כלל החודשים הראשונים של השנה, ינואר, פברואר, מרץ, היו חודשים קשים תמיד, בהתחשב שאנחנו עוד ממשיכים להיות ב-75% משק חקלאי גדול ולא משק תעשייתי, כשבהתקשב כאשר בודקים משקים אחרים רואים שבין 50% עד 70% או 80% זה תעשייה, ובין 50% עד 20% זה חקלאות. אצלנו החקלאות ממשיכה להיות 75%
והתעשייה 25. אני מקווה שבאיזשהו רגע התעשייה ייקח הרבה יותר מקום במערכת המשקית והפיננסית של הקיבוץ. החודשים האלה הם חודשים קשים ביותר. אני חוזר היום מדיון בבנק עם עזרה של קרן התקה, וגם אלי אמר לכם, התנועה היום, הדבר היחידי שיכולה לעשות זה להיות עצה גיבר. זה לתת עצות, לראות איך יכולים לעשות, ואין לה אפשרות מינימלית ללכת לקראת. בגלל שאנחנו היום, בוא נגיד, החודש, היינו צריכים לקבל באיזשהו צורה 300-400 אלף שקל ושנוכל לגמור בצורה מסודרת את החודש ולנשום ולא לעשות ספקולציות איך אנחנו נשלם, וגם התנועה לא מסוגלת לעשות את זה, ונגד דעתה של התנועה מספר גורמים כלכליים בתקם עזרו לנו בחודשים הקודמים, והתקם מבחינה רשמית לא יכול לעשות את זה. היום אנחנו נמצאים במצב שלמשל היינו צריכים לשלם ב-16 לחודש 78 אלף שקל של חשמל, ולנו יש בינתיים חשמל בגלל שבדרך כלל אנחנו סוחבים איזשהו שבוע. אני מתאר לי שמחר או מחרתיים יבוא טלפון ויגיד לנו שהופתעו לראות שעוד לא שילמנו את החשמל ונצטרך באיזשהו צורה להכניס את הצ'ק. אני לא יודע אם הצ'ק יכובד, כבר היה לנו החודש שהחזירו לנו צ'ק ובשביל להראות לנו שהם יכולים לעשות את זה, ובדיוק היה צ'ק של מזכורת. אנחנו החודש עוד לא שילמנו לשמגר, שזה החברה שנותנת לנו חלק גדול מהסחירים, ואין לנו הפגנות בבית בגלל שהסחירים קיבלו את המזכורת משמגר, אבל אנחנו לשמגר לא שילמנו. הדבר היחידי שנתנו להם זה נייר חתום שאין לו שום ערך, בגלל שאמרנו להם שלא יעיזו להכניס את זה לבנק בגלל שאין לו כיסוי. אני חושב שככה אנחנו לא יכולים להמשיך. אנחנו צריכים באיזשהו צורה לקחת את הדברים לידיים ולהתחיל גם כן לחיות לפי האמצעים שלנו. אני חושב שלא בגלל שאני היום במערכת, אבל זה בלתי אנושי את הדברים שאנחנו צריכים לעבור. הביזיונות בחוץ והצורה שאנחנו נמצאים כאשר הבנק פשוט מזלזל בנו, ושאומרים, מה אתה רוצה? אנחנו לא מאמינים שאתה תוכל להחזיר את הכסף. ויכול להיות שאני תחת הרושם של ישיבה של היום, אבל ככה זה היה פחות ויותר הסיכום. הם מחפשים בכל צורה לא לתת לנו יותר כסף, בגלל שלא מאמינים בנו שאנחנו נוכל להחזיר. גם התנועה לא הייתה מוכנה ללכת עם התוכנית שהכנו לדיון עם הבנק. התנועה אמרה, אם אתם רוצים שאנחנו נלך איתכם לחפש איזשהו פתרון לפחות לשנה, שנה וחצי, אתם צריכים להגיש לנו תוכנית דו-שנתית שיראה בצורה מסודרת שאתם מתחילים לעלות על דרך המלך. ולעלות על דרך המלך זה להגדיל בצורה משמעותית את הרווח של ענפים, להקטין את ההוצאות, להקטין את ההוצאות הצרכניות, ולהראות שאנחנו עם הלוואת גישור נוכל בעוד שנה וחצי, שנתיים, להתחיל להחזיר לבנק. ולא נראה לי שהדברים הם לא בסדר ידינו. אבל בשביל לעשות את זה אנחנו צריכים פשוט להחליט שאנחנו נכנסים לשנת חירום, ושאנחנו נצטרך לראות מה מקומו של כל אחד שנוכל לנצל את המקסימום של הכוחות שלנו ושל האפשרויות. יחד עם זה אני רוצה שיהיה ברור לחברים
עד שיהיה לנו תוצאות מאותו מאמץ, ואני חושב שאנחנו יכולים לעשות את המאמץ, נעבור מספר חודשים קשים ביותר. ואני יודע שהיום אני יחד עם חבריי למזכירות בעימות עם מספר חברים שבאים לבקש מפעם לפעם סכומים שיש להם בתקציב ומגיע להם, זכותם להוציא, אבל לנו אין היום אפשרות לעמוד באותם דרישות. ולנו אין אפשרות בגלל שאנחנו נמצאים כל הזמן עם האיום של הבנק שהוא מתחיל להחזיר צ'קים. והוא עשה את זה, סיפרתי לכם, ואמרו לנו מהתנועה, הם יעשו לכם איזשהו תרגיל שיחזירו 9 צ'קים. מה זאת אומרת 9 צ'קים? בגלל שבצ'ק העשירי החשבון שלנו הוא מוגבל ואנחנו לא יכולים לעבוד יותר עם צ'קים, אלא רק לפי הסכומים שישנם בפנים. ואז התרגיל זה להחזיר לנו עד 9 צ'קים בשביל לא להגביל אותנו, אבל תיקחו בחשבון שאיזה צ'ק שהם יחזירו, הם יקבעו. ויכול להיות שמחר יחזירו צ'ק של תואם, שזה החברה שהיא משלמת לנו את החומר גלם למסם, ואז קונטיינר לא יגיע ולא יהיה חומר גלם. מחר יכול להיות חשמל, מחרתיים דברים אחרים. המצב לא טוב, ולא טוב בגלל שגם הבנק לא מוכן היום לעשות איזשהו הסדר ביניים. וזה היה הדרישה היום של התנועה לבנק, לעשות איזשהו הסדר ביניים עם ערבות מצוינת. שעשרות בתי חרושת פרטיים בארץ קיבלו על זה כסף ולנו הם לא נתנו, ומחפשים כל הזמן איזשהו תירוץ איך לא לבצע את הערבות. והתחשב שהדברים אצלם אין שום בעיה לחפש תמיד איזשהו דבר. בגלל זה אני אומר, יש לנו חוסר רציני ביותר. אני לא חושב שבשנה אחת נוכל למצוא את כל המקורות בשביל שהחוסר הזה יגיע לנו לאיזון של שנה אחת, אבל אני משוכנע שבמערכת של שנתיים, כאשר זהו המטרה שאנחנו נתאזן ונוכל לעמוד בכוחות עצמנו, אנחנו נוכל לעשות את זה. אם יש שאלות, הבהרות. שכפי שידוע לכם, אני לא באה מתחום הכלכלה ולא התכוונתי בכלל להתייחס לתחום הזה באופן אישי ולעבוד בו, אבל הגעתי למסקנה שקשה לי להפריד בין המצב החברתי למצב הכלכלי, כי אני לא יודעת מה קדם ומה בא אחרי מה. מהיום שנכנסתי, שקודם כל לא הכרתי את הנתונים כמו רובכם, והיה לי קשה מאוד ללמוד אותם ולהשלים איתם, וידעתי מיד שאנחנו לבד, ללא גורם חיצוני, לא נוכל לעשות שום דבר. הייתה לנו אפשרות או להביא ועדה קרואה, או שאנחנו נלך ובכוחות עצמנו
ואני אדם אופטימי, מי שמכיר אותי, שנתאחד סביב אתגר. אני חושבת שהוא אתגר מכובד מאוד. אנחנו אוכלים כרגע, בתחילת השנה, ונאכל משך הרבה חודשים, שרידים של שנים קודמות, לא של שנה אחת. שכך שחלילה לא יהיה פה פירוש לא נכון. זה לא שנה אחת, זאת לא שנה אחת. אנחנו אוכלים פה הרבה פירות של נסיבות של המדינה, של החקלאות, שלנו, והמשכנו להתנהג בלי לקחת את הדברים האלה בחשבון, בלי לתכנן את הדברים בהתאם לדברים האלה. בכל אופן, אנחנו פנינו לתק"ם, בעלי התפקידים, המזכירות, הקיבוץ. יש לנו שני מלווים שמוכנים ללוות אותנו בכל מה שאנחנו, במידה שאנחנו נרצה לקבל את עזרתם. אחד בתחום החברתי, אחד בתחום המשקי. אנחנו הולכים יחד. אני לבד לא מסוגלת. גם ככה אנחנו צוחקים, אני הצעתי לדוק שנשען ביחד, הוא אומר שהוא לא ישן בלילה, גם אני אמרתי שאני לא ישנה, אז הצעתי לו שאולי נשען ביחד, אולי יהיה מעניין. אבל אני... אז הוא אמר לי... בכל אופן, אני רוצה לציין שהדברים שאמר אלי, הוא הביא אותם אולי בפחות חומרה ממה שאני הרגשתי כשישבתי עם החברים של אגף הכלכלי של התק"ם. כאשר ישבנו לפני שבועיים בבוקר, ביום רביעי, שם לפני המרכז באפעל, יצאתי בהרגשה מאוד לא נעימה, כי נתנו לי להבין כל הזמן שאנחנו לא עשינו ולא עושים כלום, וככה לא מתנהלים במצב כזה, איך אנחנו הולכים לבקש עזרה, הקשבה וייעוץ, כאשר אנחנו עוד לא עשינו כלום. לא נאמר לי במילים האלה, אבל בתור מורה הבנתי, ממש. זאת אומרת, אומרים עם הילד, אומרים לו, אתה לא עושה כלום. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? איך אני אתן את הציון, איך אני אוציא אותה מהבוץ? באנו והתחננו שיעזרו לנו לקבל הלוואת גישור. אני אמרתי, תנו לי חמצן חברתי, כדי שאנחנו נוכל לבוא ולעשות משהו. אני פשוט מרגישה נורא, אני פשוט התחלתי לפתוח את הדף הראשון מהדברים שתכננתי לתפקיד שלי. אני כל הזמן עסוקה באיך להשיג עוד עבורם. גם אני פשוט, אולי הפתעתי את החברים שלי בעלי התפקידים, שפתאום אני גם אחת שמשיגה פה פרויקט, פה עבורם ממישהו שחייב. בזה אני עוסקת. בכלל לא בכלום, בכלל כלום. אז אני באותה ישיבה נאמר לנו, עם תוכנית משק הזאת לא באים לבנקים. לנו אין כסף. אנחנו מוכנים לבוא איתכם לבנקים עם תוכנית אחרת. אמרו לנו שהם חושבים שהנתונים זהירים מדי, אולי אנחנו פוחדים ולא רוצים להסתכן בגלל ניסיונות העבר. חושבים שהנתונים יותר מדי זהירים. מצד אחד, אבל לא בהרבה. מצד שני, הראו לנו שהקו הוא קו עלייה, אבל מתון מדי. ואנחנו יכולים הרבה יותר, והצביעו על הדברים הגדולים ששם הם חושבים שאנחנו צריכים להתמודד בצורה הרבה יותר רצינית. אלי ציין, ובוודאי יצוין עוד, על אחד מענפי החקלאות, וששם יש עוד הרבה אפשרויות לנסות לעשות ולהכניס עוד כסף, עוד מאות אלפי שקלים. הדבר השני זה כמובן עבודה סבירה, מה שראול שאל, שאנחנו פשוט כל הזמן מכניסים יום-יום, מזמינים, מרימים טלפון, מזמינים, אין בעיה. אף אחד לא רוצה להתלכלק, לא רוצה לריב עם החבר השני, כל אחד צריך לממש את רצונותיו, ואנחנו ממשיכים לתת, וביחד עם כל התוכניות האלה יש אבטלה סמויה, והיום ברור לכולם, ואנחנו לא מדברים על פנסיונרים באבטלה סמויה. אנחנו מדברים
אנשים צעירים, שצעירות זה אבטלה סמויה. עכשיו אנחנו לא מתחילים כרגע את הדיון על התוכניות, כי בתוכניות אנחנו אחרי מה שנציג לגבי השינוי שאנחנו רוצים המשמעותי בהתארגנות לחשיבה לטווח ארוך, ניכנס אולי לדיון ולהצעות על מנת שהמזכירות גם תוכל להתחיל לרוץ עם הדברים האלה. אנחנו התייעצנו ומביאים היום הצעה למודל קצת שונה לקבוצה שתוכל לשבת מיידית ולחשוב לטווח ארוך לאסטרטגיה כלכלית, לאסטרטגיה של משאבי אנוש, ויכול להיות גם יחד לחשוב כיצד לבצע מיידית חלק מהדברים, כיצד לחסוך במערבולת של תהליך ארוך של קבלת החלטות, לעשות את זה מותאם למאה ה-20, לסוף המאה ה-20, לעשות את זה דמוקרטית ומהר. אני אולי אבקש ממוטי להציג את המודל, מכיוון שאתם הבאתם את ההצעה, אני אפריע אותך כדי שלא תפריע, כמו שעשיתי לילדים בבית הספר, אז אולי תציע אתה לספר מהו המודל, כי אתם כבר התחלתם לעבוד בקיבוץ אחר עם מודל שאתם מציעים, ואנחנו אחר כך נתייחס ונשתדל להתאים אותו לנסיבות שלנו. בבקשה. שאלי ודוב דיברו עליה, אנחנו, אני אומר, אני שותף לזה שהחזרנו את החזרה, מה שנקרא, הביתה, לעיון נוסף. אם אתם זוכרים, המטרה של מפלצים בשנת 92 להגיע לאיזון טיפולי. החוברת הזאת מדברת על פער של כמעט 3 מיליון, וזה לא עובד. מי שחושב שאפשר ללכת עם דבר כזה לבן, זה יכול ללכת, אבל כמו שדוב אמר, לא יתנו לו להיכנס. או יצא על 4. זה לא המצב שהיינו רוצים. ובנתונים שבדקנו, גם יהודה וגם אני, בעזרת שלמה ומקס, אין שום סיבה שבעולם שבאמצעי ייצור שיש במפלסים, לא תוגש תוכנית רצינית שעיקרה איזון תקציבי. חד משמעי, בזה אין משחקים. אין היום שום מניפולציות פיננסיות שאפשר לעשות. מה שהיה פעם נגמר. אני רוצה רק לספר לכם, למי שעוד לא יודע, מפלסים עברה מ-91, מ-89 ל-90 בהוצאות צריכה, מ-9.1 9,100 שקל לחבר ל-10,400, והגעתם בשנת 90 למקום שלישי בתק"ם בהוצאות צריכה. זאת אומרת, כדי שנבין על מה אנחנו מדברים, הוצאות הצריכה של חבר תקן ומפלסים הן מהגבוהות בתק"ם, חד משמעי, ל-90, ואני מדבר על דוח של הביטוח לאומי, לא לפי, אין פה חוכמות. ב-90 ואחת הייתה ירידה קלה ל-9.8, כאשר הממוצע בתק"ם היה 7.6. כדי שנדע את הפרופורציות מול ההכנסות שאלי ודוב דיברו עליהן, דהיינו רמת החיים במפלסים גבוהות בתנועה. ואם מישהו חושב שאפשר גם לחיות ברמת חיים כזאת, לעבוד ברמת חיים אחרת, ושמישהו גורם שלישי יממן אתכם, אז אני בין אלה שרוצה לפצח את החוסר איזון הזה, ושנקרא לילד בשמו. חברים, המשמעות של תוכנית כלשהי שתוגש, ואחר כך נדבר על המודל, היא הורדה ברמת החיים. חד משמעי, ומי שאומר לכם את זה אחרת, פשוט לא אומר לכם את האמת. זה אומר, אמרתי את זה להורי הגן בשיחה לפני שבוע, פחות מזה. מי שחושב שעדיין אפשר להביא עובדות סבירות,
תזכרו לי שאני צריך להגיד ככה, אבל זה התפקיד שלי בשנים האלה. מי שיהיה בשנה, בעוד שנתיים, מקווה שנמצא לפחות את המצב הזה. לפחות מפלצים נמצא מצב הרבה יותר טוב, לטעמי. למה אני התחלתי עם הוצאות הצריכה? כדי שאני